להתכונן וההורים צריכים לזהות איזה מוזיקה זאת. אז גילינו זה היה באז הפרחים, נכון מאוד, אבל זה מאוד עדה, ניתן למישהו אחר? גם תהילה. נפתח אתה רוצה לשים? אני רוצה! גם הוא היה. אני רוצה! אז זה באמת היה באז הפרחים. את צריכה ללכת? וגם פרידה. אז רוצה להכין רק את הכרטיסים, אבל לחכות כי אני רוצה להגיד תודה לכמה שותפים. ראשית, תודה רבה ליושב במובי שעזר ועוזר לנו לגדל את הילדים הנפלאים. תודה לנעמה שתמיד מתאימה לנו בכל שבוע. ואביגיל ולמיכל היקרה על ההשקעה באופן קבוע. תודה רבה לכם הורים יקרים שהפקדתם בידינו את הילדים הנפלאים ועל שהייתם שותפים לעשייה ועל ששמחתם עלינו בכל שעה ושעה. תודה רבה לנטלי היקרה. לאהוב את הילדים. אני יודעת שזו לא הייתה שנה קלה עבורך, ושעשית מאמצים עצומים להקל עלינו ולהגן. לא היה לך קל להישאר בבית לבדך, ואנו הרגשנו כאן כנרדף ולהישאר. מאחלת לך שבעזרת השם תגיעי בשלום. ילד בריא ושלם, תהני מחופשת לידה ותחזרי לעבודה בשמחה ואהבה. תודה רבה לסמדר. סמדר החזיקה את הגן במיומנות רבה, שבועיים האחרונים כמו סייעת ותיקה, בהצלחה בקייטנה. תודה לבעלי היקר. חיבוק. אתה סבא. ואחרונים חביבים, תודה רבה לכם, ילדים יקרים. האינסופית שאתם מחזירים, אתם קבוצה נהדרת, ואני בטוחה שתצליחו ותגדלו לתפארת. זכרו את כל הימים שבילינו פה, שיחקנו, שרנו, רקדנו, כמה מהר גדלנו, למדנו והחכמנו, באותיות, מספרים, פתגמים ושירים, סיפורי תורה, תפילה ומצוות, ושמירה על החוקים. בואו, נשמע את השיר, תודה. למה? רואה מפה, יש פה. זה מה